כמה הם מילטון משלוש היום גיל אצלך במחשב שם? הם מילטון... יאו, ערדי, איזה מסירה. אפס משלוש. אלה פעמיים יותר מדי, גם החדירות שלכם לא מספיק אגרסיביות. איטיות, רכות, דיברטולומיאו שוב מקבל בראש, ושוב חוזר לספסל. ותראה את הירידה הרשלנית להגנה. וזה המון, מבחינת באר שבע, מבחינת כל קבוצה בתוך שש דקות וחצי של כדורסל. שבע דקות וחצי. מי שינצח בעיבודים ינצח במשחק. תראה את זה! הרצליה מצליחה להסתדר. וויטינגטון עם בליסניוק על הגב. מרים עכשיו את קלי לשם. טוב, קלי וויטינגטון, שוחמן וארצי, קרופ עוד הולך לבד. קלי עם הכדור החוזר. ארצי? עוד שלושה? למה? סקוורר, איזה יופי של כדור! ברון לוקח את זה עכשיו עם כניסה ויש ריבאונד פעם נוספת, גם חסימה של וויטינגטון, אין עבירה, וואה! אומר לקרופורד, זה בסדר, זה בסדר. תשים לב, שלוש הזריקות שלו היה חופשי לגמרי. שוחמן משאיר את זה. וויטינגטון. שוחמן מעביר את זה לקרופורד. קרופורד מחזיר לקלי. קלי קצת מסתבך. עכשיו מצליח לעבור מצוין לקסטרנקו. קונפטי שם נזרק קצת ימין של הפריים שלכם, אתם רואים חתיכות נייר כבר. מזלנו לא נכנס לתחום. לא בדיוק, לא נכנס לתחום. הנה קלי עושה יפה את הסיבוב על ג'ונסון. מדרון מוחץ של הרצליה. דיקסון אוהב את הזריקה מחצי מרחק, הפעם וויטינגטון שם עליו יד. קלי עכשיו טס קדימה, תראה את הריחוק. 5-70, זו התוצאה. עבודה נהדרת, חטיפת כדור. קרופורד יגמור את זה, גומר את זה. תשים לב. המילטון, לונג, יופי, ואיזו חסימה של קלי. שוחמן, קלי. איזוליישן. 2-3 הטיות ועולה גבוה. נגד מרש ראשון לציון. מילר, סקוורר, קלי. שוחמן, יפה מאוד. כדור איבוד של אשדוד. סקוורר. דרך וויטינגטון, שוחמן, ונכנס לקלי, אולי זה קרוס ותנסה לחפור עליו. כן, זריקה מול הפנים, מדייק. הופה. שלא נכנסו נגד הפועל ירושלים. הנה שוחמן עם עוד חטיפה, איזו פתיחת משחק לשוחמן! וכן... מעדיף את וויטינגטון על האותיות. עם אליהו על הגב. קלי פנוי לשלשה? למה לא? איזה רעש. 77-75. 14 שניות אחרונות. 10 להתקפה. קלי! קרופורד איתו. שמה, מתגרגל פנימה כדי לקבל את זה, פנימה מחפש אותו, אבל מוסר ישר לידיים של קלי. והנה ההתרוממות מרחוק. שיחות הגנטיות יותר טוב, וגם דיברו על דרכים לשבור את הלחץ שעושה גלבוע גליל בהתקפה כמה שיותר מהר. תודה. פנוי בפינה לשלשה, ודווקא כדור ה... לא מסובך מדי הזה הולך לו החוצה בצד השני, שוב קלי תחת הסל! שוחמן. קצת בורח, לא מצליח לשמור עליו. קלי, קלי, עושה. קרופורד נותן לשוחמן. שוחמן, עם עלי עדית. 8 שניות, 5 זריקות. עדית מחיץ את זה. קלי! קלי. בול סטול עליו. שם בפנים. מול קלי. לא ימסור לאף אחד אופריים, תהיו רגועים. אין לו אוויר. בצד השני, קלי ילך כל הדרך על הדעת. ארצי. למילר. עם כל הכוח.
לעומת שישה ניצחונות. ליזניוק מול סקוורר. בריינט לזוסמן, יפה, נכנס לתוך הצבע, נחסם על ידי אלטיט. והנה שוחמן פנוי. 2 על 0. קל. את העתודה שזכתה בקיץ, זה מדיית הזהב. קלי, מי חצי נותן הפעם? כמעט, איבוד כדור נוסף, חוזר לקרופורד, נחסם על ידי יפתח זיו, אבל הנה קלי, הנה קלי, הנה ג'יימס, קוסט טו קוסט, סגב, איזה יופי, יוצא מן הכלל, אבל בצד השני, וואו, אז נתחיל מהציון באזורית שתתחלף לאישית, ייכנס מילר, קלי מתחת לסקוס מפגיד, מילר מנצל את זה כדי לעבור אותו, אבל לא מצליח לעשות נקודות, ופיקטון, קלי! 9 שניות, 8, 7, 6, כדור נכנס לקלי, קשה לו, 4, 3, צריך לקחת כאן זריקה קשה, קלי, איכשהו מפלס את הדרך, עוד 2 לזרוק, שנייה על השעון, מעיף את זה עם הבאזר, קנה פשוט פנטסטית, ותראה את ההתקפה, 4 מול 2, כליל מתנפלים עליהם. בצד השני, אבו כמעט איבד, עכשיו קלי ראשון לכדור הזה של סטיבנס, תראה את הארצי פנוי, אבל אבו... לא מגיע. טוב טוב. הנה באשדן. הולכים עכשיו עם ניסיון חדירה פנימה. 8 שניות, גלבוע גליל שוב תגיע כאן לסוף שעון. 6, 5, 4, מצליח! מילר!